ההכנה להנקה היא חשובה, והיא חשובה עוד יותר כשאנחנו מדברים על הנקת תאומים, כיוון שאמא שמגיעה עם ידע להנקה, זה אמא שתוכל להתכונן יותר טוב, זה אמא שתוכל, אם צריך, להתכונן מבחינת ציוד, תמיכה, ובוודאי מה לדרוש ועל מה להתעקש אחרי הלידה. הדבר השני שאני בדרך כלל מזכירה לאמהות לתאומים, זה שצריך פה המון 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 סבלנות. כיוון שביסוס הנקה יכול לקחת הרבה יותר זמן ממה שלוקח לאמהות עם תינוק אחד שנולד במועד. כאשר תינוק מונח על הבטן של האמא, זה מפעיל אצלו את כל הרפלקסים בצורה כזו, שכשהוא מגיע לשד הוא כבר מגיע ערני מספיק, בזווית כזו שהראש נמצא מעט מוטה לאחור, הסנטר עמוק בתוך השד, האף משוחרר, וכשהוא נצמד לשד הוא עושה את זה בצורה טבעית, בלי שהאמא תצטרך יותר מדי לעזור ולהחזיק. תנוחה הצד היא תנוחה שהיא נוחה מאוד לאמהות שמניקות תאומים, כיוון שהיא מאפשרת לתאומים לינוק בו זמנית משני הצדדים. בתנוחה הזו חשוב להיות מעט מרוחקים מהגב של הספה או של המושב שעליו יושבים, על מנת לאפשר מקום לרגליים של התינוק. בדרך כלל אנחנו נדאג שהרגליים יהיו בהטיה של 90 מעלות כלפי מעלה, בעצם הרגליים יהיו מכוונות לכיוון הכתף של האמא, והטוסיק יהיה מחובר או קרוב למשענת של הכיסא, וכך האמא תצטרך פחות להתרחק מהספה. תנוחה נוספת שאפשרית במצב של הנקת תאומים, כשמניקים ביחד, היא בדרך כלל פחות נוחה כשהתאומים כבר קצת יותר גדולים, היא תנוחה שאנחנו קוראים לה תנוחת הרכבת. בתנוחה הזו שני התינוקות נמצאים בעצם במנח זהה מבחינת הכיוון שלהם. בדרך כלל אנחנו נחבר קודם כל תינוק אחד, את התינוק שנצמד בתנוחת הצד, ורק ברגע שיהיה חיבור טוב ונראה שאפשר לעזוב את שתי הידיים, בדרך כלל אפשר יהיה להצמיד את התינוק השני בתנוחה קלאסית, מה שנקרא, כשהיד של האמא תומכת מתחת לכתף ולראש. תנוחה נוספת שהיא נוחה לאמהות לתאומים, היא תנוחה שמזכירה קצת את ההצמדות האינסטינקטיבית של התינוק, שהתינוקות נמצאים בטן לבטן עם האמא, והאמא שעונה לאחור, כך שוב הגרביטציה יכולה לעזור לה לשאת את משקל התינוקות, ואין לה צורך לשאת אותם בעצמה על הידיים. בתנוחה הזו באמת התינוקות פחות מפריעים אחד לשני, כיוון שהרגליים שלהם נמצאות רחוקות, ובצורה יחסית קלה ונוחה, האמא יכולה להניק את שני התינוקות בו זמנית. לילה טוב.